לא כל המשולשים הם משולשים ישרי זווית. נסתכל על המשולש הבא, הצלעות A, B ו-C, הזוויות אלפא, בטא וגמא, אבל אף אחת מהן היא לא 90 מעלות. כמובן, גם כאן אלפא ועוד בטא ועוד גמא שווה ל-180 מעלות. לעזרתנו, במשולש באופן כללי, קיימים שני משפטים. משפט הסינוסים ומשפט הקוסינוסים. משפט הסינוסים אומר שהיחס הבא נשמר בכל המשולשים. A חלקי סינוס אלפא שווה ל-B חלקי סינוס בטא שווה ל-C לחלק לסינוס גמא. כלומר, היחס בין הצלע לסינוס הזווית שמולה נשמר בכל הצלעות והזוויות. המשפט הבא הוא משפט הקוסינוסים. והוא אומר את הדבר הבא, C בריבוע שווה ל-A בריבוע ועוד B בריבוע, פחות פעמיים המכפלה בין A ל-B לקוסינוס הזווית שבין A ל-B, שהוא כמובן הזווית שמול C, קוסינוס גמא. לא לחינם, משפט הקוסינוסים מאוד מזכיר את משפט פיתגורס. משפט פיתגורס למען האמת הוא מקרה פרטי של משפט הקוסינוסים. אם נציב בגמא 90 מעלות, קוסינוס של 90 הוא 0. נקבל ש-C בריבוע שווה ל-A בריבוע ועוד B בריבוע. נעבור לדוגמה. משולש כללי. יש לנו שתי צלעות, 10 ו-7, זווית של 30 מעלות, ונרצה למצוא את הצלע X ואת הזווית אלפא. כמובן, אם נמצא את אלפא, נוכל לדעת גם את הזווית האחרת. היות וסך הכל סכום הזוויות במשולש הוא 180 מעלות. על מנת למצוא את X, נתחיל במשפט הקוסינוסים. X בריבוע שווה ל-10 בריבוע ועוד 7 בריבוע, פחות פעמיים 7 כפול 10 כפול קוסינוס הזווית שבין 10 ל-7. קוסינוס של 30 מעלות. נשתמש במחשבון ונמצא ש-X שווה 5.26. על מנת למצוא את הזווית אלפא, נשתמש במשפט הסינוסים. A חלקי סינוס אלפא שווה ל-C חלקי סינוס גמא. ובמקרה שלנו, מול אלפא נמצא 7. 7 לחלק לסינוס אלפא שאותו אני רוצה למצוא, שווה ל-X, שזה 5.26, לחלק לסינוס הזווית שמולו, סינוס של 30. נשתמש במחשבון, לא נשכח לעשות שיפט סינוס, היות ואנחנו יודעים מהי התוצאה של הסינוס, ונקבל עם כך שאלפא שווה ל-41.6. נסכם, במשולש באופן כללי, נזכור, סכום הזוויות 180 מעלות. יעמוד לרשותנו משפט הסינוסים שמדבר על היחס בין הצלע לסינוס הזווית שמולה, ומשפט הקוסינוסים שהוא הכללה של משפט פיתגורס.